את תרשו לי להקריד על כלוף הכילופי מספר אחד, קבלו את טומטום! טומטום זאת את. אה, נכון! וכמובן שאנחנו לא יכולים להתעלם מהמקום השני והמכובד. הבחור עם השערות חדי הנשלף, על הרצון הטוב ועל החתמדה. על מה? על החתמדה. מה זה? על החתמדה. מה זה? מה היא אומרת? חתמדה. מה זה הדבר הזה? חתמדה. מה את אומרת? תיקח את זה! שיבר למד לקח מאוד חשוב היום. לקח אותו הוא יישא עד סוף ימיו. שעם הרבה אמונה בעצמך, תוכל להשיג דברים בזכות כוחותיך. נראה לך! ששיבר צריך להשאיר את מתקה בבית ולקחת את שאול לתחרויות. בואו ננעץ את השיניים שלנו בבעיה הזאת. וואו!